לפני שנתיים יזמנו תוכנית מיוחדת שהמטרה שלה בעצם להעניק כלים ביזמות באומניות לאמנים שחיים בפריפריה. ורצינו פשוט באמת לנסות ולייצר מצב שבו אנשים גם מקבלים כלים, גם עוברים תהליך של חונכות, ואז גם מקבלים מענקי הזנק ראשונים שמאפשרים להם לפתח ולבסס את הפרויקטים שלהם. שמים אותך בחדר אחד במשך 5 ימים כשאתה חושב אך ורק על הפרויקט שלך ועל המיזם שלך. יש כאן מרצה שמגיעה מחול עם הרבה ניסיון, נתנה לנו כלים מעולים באמת בשביל לוודא את הסיסטיינביליטי ואת היכולת של המיזם להחזיק מעמד. לקחתי המון כלים פרקטיים כדי לפרוט את התוכנית מרעיון לביצוע. כלים פיננסיים, כלים של נטוורק. One of the most impressive things was the international perspective. היכולת לקחת את הדברים שאנחנו יודעים או שהם נתפסים לפעמים כמובנים מאליהם, אבל להסתכל עליהם לגמרי בצורה חדשה ומרעננת, וגם להתאים את הדברים לפרויקט שלך. There's a passion coming through, so they're really pulling people in to go, you know, look at what we can achieve. If we could replicate the program to other communities, I think that would be have a ripple effect. What we could do then is create this network of opportunity to share understanding, to share best practice, but also to create a platform of support. Then that is something that will really, really benefit not only this region, but the whole of Israel.